תודה שנשארתם איתנו, אנחנו הפטריוטים, ואנחנו מעריכים את זה שנשארתם איתנו, לא כמו אתם יודעים איפה שהם חושבים, כאילו כל אחד זה תורה מסיני, לא, לא, אנחנו מעריכים את זה ואומרים תודה. עכשיו אפשר להמשיך. תרשו לי בבקשה להגיד שלום וערב טוב לרב סמל מתקדם, יורם אלשטיין, מפלוגת חרמש, שחזר עכשיו, מרפיח חזרת? מאיפה חזרת? רפיח, כן. רפיח? כן. אשכרה מרפיח. עכשיו, לא רק שחזרת מרפיח, אתה סבא לנכדים. אני סבא לשניים ושבע תשיעות נכדים. שניים ועוד שבע תשיעות, אוקיי. אפשר לשאול בן כמה אתה? כן, 52, בעוד חודש. וואלה. כן. טוב, תכף נדבר על זה, אבל קודם כל, מה קורה ברפיח? קודם כל, בפיח, אני לוחם, אני לא המח"ט, בני אהרון התותח שפרש השבוע, אבל מראייתו של, לוחם, צה"ל והחטיבה, שאני חלק ממנה, גאה מאוד להיות חלק מחטיבת ההכרעה של צה"ל, הבקענו את ציר פילדלפי, מכרם שלום עד הים, כמעט עם אפס התנגדות אקטיבית בזמן ההתקפה. העכברושים הקטנים מתחבאים במחילות, הם לא נלחמים. הם מזלבים ועושים נזק, אני לא אומר, וצריך ללחם, אבל נכנסנו כמו סכין שנכנסת בחמאה שעמדה בשמש. אבל זה בגלל שהם ברחו. זה בגלל שהם ברחו. הגיבורים הגדולים שאנסו וטבחו ורצחו ושרפו, מול העוצמה של צה"ל, הם נעלמו. אז הם יוצאים ויורים RPG'ים ויורים טילים וככה, אבל לחמאה, ולכן צה"ל הבקיע את כל הקו, ופילדלפי, ניקינו את פילדלפי, ממש יום אחרי יום. מה מצאתם שם מבחינת מנהרות? עשרות של מנהרות, עשרות. חלק מהתפקיד שלנו כפלוגת העני, פלוגת חי"ר, חרמש פלוגת חי"ר, בתוך חטיבת שריון סדירה. זה מין קונספט כזה שקצת מוזר, אבל עובד מאוד מאוד טוב. יש יתרון לשילוב של מילואים בתוך סדיר. גדוד מילואימניקים בחטיבת שריון סדירה? גדוד מילואים. כשהגדוד שלי, הפלוגה שלנו ספציפית, משויכת או לחפ"ק מח"ט, או לאחד הגדודים שהם לא... לא היה לכם בכלל לחימה, כי הרגו שהצהל לא אומר שהוא הרג שם את זה. יש לחימה כל הזמן. 550. יש לחימה כל הזמן. אבל אין קו הגנה כמו שהיה, נגיד, בפריצה, ב-27 לאוקטובר, כשפרצנו לעזה, היה קו הגנה, חטפנו עשרות טילים, הייתה לחימה. פה, לחימה בקטנה. צריך להגיד את האמת, כן? הם לזכותנו ולחובתם. הם חכמים גדולים על אזרחים, אבל מול עוצמה של צה"ל הם כבר פחות. אז יש לחימה כל הזמן, וחוטפים אש כל הזמן, ויש לחימה כל הזמן, וגם נפגעים ופצועים. היה לנו נמרה ששילמנו לזה מחיר מאוד כבד בחטיבה שלנו, וחלוצים, זה כמובן. אה, זה מהחטיבה שלכם? כן, חטיבה שלנו. גדוד הנסה. שמונה הרוגים. כן. צקח 401, צקח הוא לא חטיבה, הוא... צוות קרב חטיבתי. צוות קרב חטיבתי, נכון. שיש בו גם חי"ר, גם שריון, גם הנדסה. כן. ספג למעלה מ-50 הרוגים במלחמה כולה. וואו. מחיר כבד מאוד. אבל זו חטיבה ראשונה שפורצת ראשונה. אבל הלחימה היא לא בעוצמה שהיה בהתחלה, ו... זאת לא לחימה מול צבא סדיר, כן? הם פשוט לקחו צעד אחורה, ובעיקר תוקפים אותנו בקטנה כזה, חוליה יוצאת, יורד טילים, יוצאת, יורים צלף יורד. אבל התחושה היא שקודם כל יש איזה סוג של דשדוש של 8 חודשים, ושגם ברפיח מדשדשים קצת, כלומר, לא כובשים את כל העיר. אני לא מבין מה קורה, למה לא מסיימים את זה כבר? אני מאוד שמח ששאלתי את השאלה הזאת, שאלה מעולה. באתי פה להעביר כמה מסרים, זה אחד מה שרציתי לדבר עליו. כי אני באמת שומע את הדשדוש הזה. זאת אומרת, כאילו יש שני עולמות מקבילים. יש את צה"ל ואת המלחמה, ואז מגיעים הביתה ופתאום חושבים שיש משהו אחר. אז אין שם דשדוש, יש שם לחימה עקשנית ורציפה. אנחנו מטהרים בית-בית, חדר-חדר, ומשמידים. בתנועה, אתם בתנועה. בתנועה כל הזמן ומשמידים. זה נכון שצה"ל לא כבש את כל העיר רפיח, לא כי הוא לא יכול ולא כי הוא לא רוצה, כי זאת לא המשימה. המשימה ברפיח היא לתפוס את ציר פילדלפי, בעצם שם נמצא צינור החמצן של החמאס. אנחנו כולנו מבינים את זה. כאשר מנתחים מלחמות לאחור, מאוד בקלות אפשר לראות שהצד המנצח הוא הצד שגודע את צירי האספקה של האויב. ציר האספקה של האויב זה פילדלפי. אתה היית בתוך מנהרות? לא, אנחנו לא נכנסים לתוך המנהרות, אנחנו חושפים אותם, מבטיחים את הכניסה אליהם. ראית תמונות? אתה יכול להגיד לנו איזה מנהרות? אני ראיתי מנהרות בעצמי, אני לא נכנסתי פנימה, אבל בסוף מי שמפוצץ זה הנדסה, זה אחרי מנהרות. אבל אמרו שזה מנהרות שיכולות לנסוע שם משאיות, זה נכון? אני לא יודע, לא ראיתי כזאת מנהרה, אבל יש מנהרות יסודיות שמשנות את תמונת המצב. תראו, זה די ברור, כן, אני עוד פעם אומר את זה בתור common sense פשוט. הטילים שמיורים על תל אביב, זה לא טיל כתף שאתה מבריח בתוך איזו מנהרה של 1.5 מטר. זה טילים. אתה צריך מנוף, אתה צריך מסעית, אי אפשר להעביר את זה ככה בקטנה. זה ברור שזה קיים. איך אתה מתרשם
אתה כבר המון שנים חייל, כן. בסדיר ובמילואים. מאיזה שנה אתה חייל? אני התגייסתי במרץ 92. אוקיי, ממרץ 92. איך אתה מתרשם מצה"ל? אני אעשה רגע סדר, כן? כן. מרץ 92, זה אומר שאני לחמתי בסדיר באינתיפאדה הראשונה. צריך שתי ידיים כדי לספור. האינתיפאדה הראשונה התחילה ב-87. נכון, אבל הגיעה 92, עד אוסלו, כן? כן. אז בסדיר באינתיפאדה הראשונה, ביחידה מובחרת, ובמילואים, באינתיפאדה השנייה, חומת מגן, לבנון השנייה, עופרת יצוקה, צריך שתי ידיים, צוק איתן, חרבות ברזל. כולם, כולם כחילניק לוחם בקו הלחימה. יישר כוח, תנו לו כפיים, חבר'ה. יישר כוח, כל הכבוד. איך אתה מתרשם מצה"ל במלחמה הזאת? יש לך הרבה ותק והרבה ניסיון. יש לי ותק והרבה מאוד ניסיון. לפעמים כששואלים אותי למה אתה עדיין לא פורש, יש הרבה סיבות למה אני עדיין לוחם. אני לא משרת כמשק קשר, עם הכבוד הרב שאני רוכש במשק קשר, אני בסוף לוחם, חירניק, 25 קילו על הגב, לא פשוט בגילי. אחת הסיבות שאני לא פורש עדיין, זה שבמלחמות הקודמות, בוא נגיד את האמת, כולל צוק איתן, יצאנו עם הרגשה שכתבנו פרק בינוני, ואני מחמיא פה. במלחמה הזאת אנחנו כותבים פרק מפואר בתולדות ישראל. פשוט פרק מפואר. תסביר. ויש לנו, כי אנחנו באמת מכריעים את האויב, אנחנו מכים בו מכות קשות. אני יודע שבבית לא רואים, אני לא יודע למה, אבל בבית לא רואים את זה. אנחנו מכים בו מכות קשות והרגנו אלפי מחבלים, אנחנו משמידים תשתיות טרור בלי הפסקה. האם הרגנו את כל המחבלים? לא. האם השמדנו את כל התשתיות? לא. אבל זה שזה לא 100, זה לא 0. אז לא יודע, אז זה 80, אז זה 90. צה"ל נלחם כמו שהוא לא נלחם, מאז שאני בסדיר, צה"ל לא נלחם כמו שהוא נלחם עכשיו. מבחינה מקצועית אתה מדבר? מבחינה מקצועית, מבחינת העוצמה שהוא מפעיל, מבחינת התפוקה שהוא מסיק, כן? מי בכלל דמיין שאנחנו נכבוש, אבל באמת, לא בצוק איתן או באופן זה צוקה שכאילו כבשנו, לא כבשנו שם כלום, זה הבדיחה. אנחנו באמת כבשנו כל רפיח. כל שכונה שנכנסנו אליה, פציצים אותה. משמידים כל תשתית שאנחנו מוצאים. זה לחימה אחרת לגמרי, שלא הייתה, אני לא יודע, מאז שנים קרצה לי לא הייתה כזאת לחימה. חד משמעי. מה אתה, יש בוויכוח שהפך להיות פוליטי לגבי הניצחון במלחמה. אם יש בכלל אפשרות לנצח, אם יש דבר כזה ניצחון מוחלט, יש כאלה שאומרים שזו סתם סיסמה חלולה, יש כאלה שאומרים שיש כאלה שיש להם כובעים כאלה. מה דעתך? אתה רוצה לקנות? אני ברשותך אקח את זה למקום טיפה אחר. וכאן אני מגיע אולי למה בעצם ביקשתי להיות כאן. ביום שאנחנו התגייסנו, ביום שהתגייסנו, באותו רגע, כל המחלוקות וכל הסיפורים וכל הבעיות, אני לא אגיד שנעלמו כלא היו, כי אנחנו משני צדי המתרס, יש בינינו ימין ושמאל ודתיים וחילונים, ועם כל גווני הקשת, יש לי במחלקה שלי חבר'ה שהם באים מקיבוצים, ובחור שמגיע מבית חרדי. חרדי הארדקור. יש הכל מהכל, אבל ביום שפרצה המלחמה, כל המחלוקות עשינו אותן בצד. ואנחנו התאחדנו במטרה אחת ויחידה, לנצח. זאת המטרה שאנחנו שמנו לנו, וזה עד שאנחנו מציעים לפנינו, ואיתו אנחנו הולכים ורק איתו. אין מחלוקות ואין מריבות ואין הצד הזה ואין הצד הזה, אין. לא מדברים על זה? לא מדברים, זה לא קיים, זה לא בשיח, זה לא מעניין, כן ביבי, לא ביבי, כל הבולשיט הזה לא מעניין. גם אצלנו אנחנו לא מדברים על זה. נכון, וזה באמת מה שאני בעצם מנסה לומר. זה בדיוק המסר שאנחנו מנסים להעביר זה. אנחנו לקחנו על עצמנו, אנחנו סוחבים, נכנסנו תחת האלונקה, ועל כתף אחת אנחנו סוחבים את עול הביטחון והלחימה במובן הכי פשוט ומזוקק של המילה, לקחתי על עצמי את השליחות אולי המקסימלית שבן אדם יכול לקחת על עצמו. אני בקו לחימה 32 שנה. כמו שאמרתי מקודם, בלי מרכאות, בלי סיסמאות, נלחמתי בכל מערכות ישראל ב-32 השנים האחרונות. זה על כתף אחת. על הכתף השנייה אנחנו עושים את הכלכלה. ואנחנו מוכנים לתת עוד שתי כתפיים. כתף אחת, כתף של האחדות. זה כתף חשובה מאוד, זה מסר חשוב מאוד. ועל הכתף הנוספת, כתף של אמונה וביטחון. ופעם היה ביטוי בכדורסל מהדור שלנו, בזמנו של מייקל ג'ורדן, "Be like Mike". אז אני מפה קורא להנהגה כולה, "Be like Yoram". לא יורם אני, זה לא מעניין, אני סתם פה לוחם פשוט. אבל תהיו כמו הלוחמים, שזה לא שהם פתאום מסכימים על הכל, הם לא מסכימים, הם ממשיך כל אחד ברעיונות שלו, כל אחד במסרים שלו, כל אחד מה שהוא חושב, זה בסדר. אבל בזמן מלחמה, הס הידום. ואנחנו מגובשים ומאוחדים, אוהבים אחד את השני, כמו גוש
זהב יצוג פלדה. וכשאתה יוצא הביתה, ועכשיו כשאתה פותח את ה... ואז שאני יוצא הביתה, אני פותח חדשות, חושך בעיניים. חושך בעיניים. כאילו חזרנו לשישי באוקטובר על סטרואידים. וזה המסר שאני רוצה להעביר לכל הגופים. קודם כל, ההנהגה המדינית. אנחנו עכשיו במלחמה. אין דבר בעיניי שמשרת יותר את אויבינו מהפלגנות שלנו. אין דבר. בסוף מלחמה... בסוף מלחמה זה מאבק פסיכולוגי. יש צד אחד שנשבר, והצד שנשבר הוא לא תמיד ברור למה הוא נשבר. יש רגע פסיכולוגי שבו הצד אחד מפסיד. וכאשר אנחנו מפולגים בתוכנו, זה נותן דלק לאויבים שלנו. ואני קורא מפה להנהגה המדינית, הנהגת המדינה, תיכנסו תחת אלונקה, תהיו כמונים, אנחנו הלוחמים. אם אנחנו הלוחמים, שמנו את כל המחלוקות בצד, ואנחנו יוצאים כאיש אחד לקרב, איך התקשורת הישראלית בעיניך? זה המדינה. ואותו דבר התקשורת הישראלית, צריך להיות שיח אחר. השליחות שלי, זה השליחות של הלחימה. המשפחה שלי יצאה למלחמה, משפחת אלשטיין לבדה, יש לי שלושה ילדים במלחמה, שלושה ילדים, אחד בקבע, אחד במילואים ואחד בסדיר. משפחת אלשטיין לבדה שלחה במלחמה הזאת 10 חיילים, 7 מהם לוחמים, 5 מהם יחידות מובחרות. מאיפה אתם? מאיפה? אנחנו, זה טוב אתה שואל. אני במקום בצרפת. וואלה. אנחנו משפחת עולים חדשים, ישנים, ישנים. ההורים שלי עלו... הייתה לכם את הזכות לעלות לארץ. ההורים שלי עלו לארץ בשנות ה-70, כשצרפת הייתה גן עדן עלי אדמות, זה לא צרפת של היום. צרפת שנות ה-70 הייתה גן עדן, וישראל, תסלחו לי לביטוי, הייתה חור תחת בקצה המזרח התיכון. לא, אמיתי. אתה מחליש את החיילים עכשיו. כן, אז בשנות ה-70, בשנות ה-70 הייתה. ההורים שלי לא ברחו מאנטישמיות, הם עזבו גן עדן ובאו לפה מתוך ציונות. אבא שלי הגיע לארץ בגיל של אחרי גיל גיוס, והוא יצא בהתנדבות כרופא במלחמת לבנון השנייה, פעמיים ושלוש. יורם, אני רוצה להגיד לך משהו. כן. אגב, אבא שלי גם עלה מצרפת, רופא, אותו סיפור בדיוק, אני מרגיש מה שאתה חש ממש. אתה יכול להגיד מילה אחת, שאתה בצקח 401. כן. יש מח"ט שהתחלף היום, קוראים לו בני אהרון. כן. כולנו שמענו אותו בחנוכה. תן כמה מילים על בני אהרון, מה הוא עשה לעם ישראל והדבר הזה. ושאלה שנייה, לא שאלה. האם שאתם נלחמים שם, חוק הגיוס מפריע לכם או לא? אז בני אהרון זה חוק הגיוס. אני אצטרך לשני הדברים. תודה רבה, שעות מעולות. קודם כל, בני אהרון, בני, אני אוהב אותך, אתה פשוט... כל המצלמה הזאת, סליחה, לא אותי כוחת. בני, אני אוהב אותך, אתה מח"ט אותך, אני מעריץ אותך, כל החטיבה מעריצה את... תגיד למה, תגיד למה. עכשיו אני אסביר למה. אני אתן לכם אנקדוטה. אני אתן לכם, קודם כל, הוא מח"ט אותך, מקצוען, החטיבה, באמת הגיע להישגים חסרי תקדים, וכל המשימות שקיבלנו, ביצענו אותם במלואם. זה אחד, בפן המקצועי. אבל אני חייל לא מח"ט ולא מג"ד. ובפן השני, בפן האישי, בני יודע לדבר עם החייל בגובה העיניים, יודע להתחבק עם אחרון החיילים. הקשר בינינו קשר פשוט מדהים. הוא התחלף שלשום. אנחנו, קבוצה של לוחמים, רצינו להיפגש איתו. להגיד לו שלום. אז שאנחנו 8 חודשים נלחמים ביחד, רצינו להגיד לו שלום. אז באנו קבוצה מהמחלקה, דפקנו לו ככה לחפק. באותו זמן היה ישיבה, דיון, עם מפקד האוגדה, סגן מפקד האוגדה, מפקד החטיבה, מפקד החטיבה יוצא, שאר המח"טים, איזה 8 קצינים שהדרגה הכי זוטרה הייתה אלוף משנה שם בחדר. אמרנו, סליחה להפרעה, אנחנו רוצים להגיד שלום לבני, אנחנו מאוד אוהבים אותו, רוצים להגיד שלום. בני עצר את הישיבה, ביקש סליחה רגע מפקד האוגדה, שיסתכל בהלם על מה שקורה, מה אני רוצה להיפרד מהם ל-5 דקות. בא, דיבר איתנו, התחבקנו, אמרנו כמה אנחנו אוהבים אותו. לא, הוא נשאר. זה תפקיד. אוקיי, לגבי גיוס חרדים, בבקשה, רק תגיד לנו. לגבי זה, ולגבי גיוס חרדים. העסק הזה מורכב. העסק הזה מורכב. מצד אחד, ברור, באחד אחד כמוני, שסיפרתי את מה שעברתי, מה שהמשפחה שלנו עוברת, ברור שאנחנו רוצים לגייס את החרדים. האמת זה לא נכון. אני לא, לפחות. אני לא רוצה לגייס את החרדים. אני רוצה שהחרדים יתגייסו. יש הבדל גדול בין גייס בכוח לבין שהם יתגייסו. זה ברור שאנחנו זקוקים להם. ובהקשר הזה, ביקורת ראשונה לעולם החרדי, חד וחלק, איך אני אומר את זה? זה אמרו את זה על מגזר אחר. הם לא מפספסים הזדמנות לפספס הזדמנות. המלחמה הזאת הייתה ההזדמנות בהי הידיעה מאז מלחמת השחרור, כדי לתקן ולרדת מהעץ המיותר לגמרי שהתפסו עליו, ולהצטרף חזרה לעגלה הזאת. והם מפספסים אותה, וחבל וכואב. השטח שלהם דרך אגב לא ככה. אני מאמין שבשטח שלהם יש הרבה שרוצים להצטרף. ההנהגה שלהם תקועה, ויש פה יש לי ביקורת מאוד גדולה להנהגה שלהם. מצד אחד. מצד שני, זה ברור שאי אפשר לגייס בכוח אף אחד. זה לא עובד, אנחנו יודעים איך זה נראה הרי. אנחנו יודעים איך, מה קורה למגזר שמגייסים אותו בכוח והוא לא רוצה. המוטיבציה יורדת, אתה מקבל חיילים מציצים שלא עושים כלום, זה לא עוזר. אז זה לשני הצדדים.
לגבי הפסיקה הזאת, זה בדיוק אני חוזר למסר הקודם. אם אני קורא להנהגה המדינית להתאחד, זה המסר החשוב ביותר. גם ההנהגה המשפטית צריכה להתאחד. אם אנחנו שמים את המחלוקות בצד, שגם הם ישימו את המחלוקות בצד, לעשות פסיקות כאלה, מה זה נותן? כדי מלחמה. הרי אף אחד לא יתגייס בגלל שיורידו לו 700 שקל מה... לא, תשמע, קודם כל אתה יושב, כולם אוהבים אותך, כל מי שרואה אותך מתאהב בך והכל כך. אבל, ופה אני רוצה לעשות משהו שהוא בכל הרעיונות האלה טיפה מפרד. תראה, אתה אומר להתאחד, אבל מה לעשות? אבל יש ויכוח. שורפים את האסמים. לא, יש ויכוח גם מאוד גדול. להתאחד, מה, אם אתה תגיד, אם היית בא לפה ואומר, כולם תתאחדו סביב הניצחון. אנחנו חייבים, אבל יש אנשים שאומרים, אתה אומר, אני מחזיק את האלונקה. יש אנשים שאומרים שזה הזמן להוריד את האלונקה ולהפסיק את המלחמה. איך אפשר להתאחד כשמצד אחד אתה אומר להתאחד, מצד שני, ההנהגה חלוקה, יש אנשים בהנהגה שרוצים לעצור את המלחמה. אז אולי תגיד סביב מה להתאחד. אז אני בדיוק, זה הוצאת לי בערך את המשפט הבא מהפה. האם התאחד זה אומר שאין את המחלוקות, איזו סיסמה חלוקה מתוכן? ברור שלא, המחלוקות נשארו והכל נשאר כמו שהוא, ואני לא אומר לא להתווכח. יש לנו נצח נצחים להתווכח ולריב. הכל בסדר. אז סביב מה להתאחד? אבל אנחנו צריכים להתאחד סביב המלחמה, למה? הניצחון. כי זה הדבר היחיד שישנה פה תמות המצב. אני אשאל אתכם, האם החמאס אכפת להם מה הסמכויות היועץ המשפטי לממשלה? זה לא מעניין אותם. אבל אתה אומר, במחיית המלחמה, אסור לעצור. אני אומר להנהגה, תעשו את מה שאנחנו הלוחמים עשינו. אנחנו התאחדנו. יורם, רב סמל מתקדם, סבאלה, יורם אלשטיין, מפלוגת חרמש, בצקח 401. יישר כוח גדול על מה שאתה... אני חייב עוד משפטים, ברשותך, אם אפשר עוד מילה אחת. אני רוצה לפרגן למשפחות. אני רוצה לפרגן לאשתי היקרה והאהובה. אני העמסתי על הכתפיים שלה את השליחות שלי. יש 32 שנה שהיא צריכה לבד כשאני נעלם, ועכשיו כמעט 8 חודשים שנעלמתי, 200 ימי מילואים בשנה האחרונה. 200 ימי מילואים, ואנחנו לפני לבנון. להחזיק לבד את הבית, ולהחזיק את הדאגה לבעל, ולילדים, ולאחיינים, ולבן הדודים. מה אתה עושה? בעול הזה לבד. אתה משאלה שאלה פותח, כבר אני עונה לך. כי זה גם שיחה, אבל אני יודע שאין לך זמן. ואני רוצה לפרגן להורים שלי, לאימא שלי כפר עליה, שהיא לא יודעת למי ידאוג יותר, יש לה 10 ילדים ונכדים במלחמה הזאת. והיא לא ישנה בלילה, ולא יודעת למי ידאוג יותר. ולהורים שבכלל, לחינוך הציוני שקיבלנו. אני רוצה לפרגן לחמי וחמותי אהובים, שאני אוהב אותם כמו ההורים שלי, שהם גם כן כל כך דואגים לי ואכפת להם ממני. מאיפה אתם בארץ? מאיפה אתה בארץ? אני מאורנית. מאורנית. אני אשאל את חסב מה אני עושה. עד 7 באוקטובר הייתי מהנדס מחשבים. איש הייטק, מהנדס אלקטרוניקה, מהנדס מחשבים. בעזרת השם, בראשון לספטמבר, אני מורה לפיזיקה ומתמטיקה. איפה? וואו. בתיכון, אצלנו באורנית. תיכון? כן. איפה? אצלנו באורנית, באישור. באורנית? לא רע. כל הכבוד. תודה. ריגשת אותנו, חיזקת אותנו, תודה. אתה מסביר טוב, הם יבינו. אוקיי. בואו נחזור להתקדשויות. רגע, אינן, אני רק אגדרת, אתה מאז שאתה צריך להוריד את הזקן, מאז שגידלת זקן, אתה באמת, אתה דומע מכל דבר. כן, אני עובר איזו תקופה רגשנית קצת, זה נכון. זה כמו שמשון הפוך. זה היינו האמיתי.